שלום לכם. תודו שאתם חולמים להיות אנשי נדל"ן. תודו שאתם רוצים להיות מיליארדרים. למכור, לסחור, לקנות, לשפץ, לעשות הרבה מאוד עסקים. ובכן, זה יותר קל ממה שאתם חושבים. אני לא יודע להגיד לכם איך עושים את זה. גיא הוכמן כן יודע, והוא כאן איתנו. שלום גיא. שלום, נעים מאוד. כמה שנים חיית בארצות הברית? אז אני רוב החיים שלי מגיל קטן, מגיל 11 בארצות הברית, בתחום הנדל"ן שם כבר מעל 20 שנה. הצלחת, מותר להגיד. הצלחתי, הכל יחסית כמובן, כן, וחזרתי לארץ לפני מספר שנים, 8 שנים, ובתהליך שחזרתי, אני אתן דוגמה, התחלתי להתאמן אצל מאמן כושר. הוא גר באיזה נחלה, באיזה מושב, נחלה שווה המון, אבל אין גרוש, זאת אומרת, הוא במצוקה, אין לו כסף, הוא עובד קשה מהבוקר עד הלילה. מיליונר על הנייר. מיליונר על הנייר ולא יודע מה עושים עם זה. מצד שני, אני רואה חבר'ה צעירים, אתה רואה כותרות בעיתונים והכל, שאתה צריך לעבוד איזה 100 שנה עד שתגיע אולי במקרה לקנות איזה נכס, וזה כל כך, אני אומר, מדכא את כולם, שאני אומר לעצמי, וואו, למה לא משתפים באיזה ידע, שלפחות אני הרגשתי שמקבלים אותו בארצות הברית בתחום הנדל"ן, ופה לא משתפים. זאת אומרת, איך יכול להיות שבן אדם אחד, שהוא התחיל מכלום, הוא צומח בצורה יחסית מהירה. והוא לא מספר לאף אחד. הוא לא משתף. הוא לא משתף כי הסיבות יכול להיות, גורם לו להרגיש יותר טוב לגבי עצמו, אבל בפועל, אם נשים לב, הם לא נראים כל כך חכמים ומבריקים, זאת האמת. אבל יש להם סוד. יש איזשהו משהו שהם יודעים שאני לא יודע. נכון. אולי אתה כן יודע כתב במקצוע הזה. ואתה עומד פה עכשיו בשיחה הזאת איתי, כי אמרת, אני חייב לשתף. נכון. אני רוצה שאנשים ידעו איך עושים את זה. וזה פחות קשה ממה שחושבים. ממה שאנשים מסתכלים על נדל"ן ואומרים, אוי ואבוי, מה אני, משכנתאות, חוב, לך תיקח הלוואה, תסדר, גישור, בלון. התעייפתי. אתה אומר, זה לא כזה קשה. זה לא כזה קשה. אני אספר ממש בקצרה. יום אחד הבת שלי קטנה שאלה אותי, אבא, תעשה לי טובה, בלי לאכול לי את הראש. תסביר לי מה אתה עושה, כי אני לא מצליחה להבין. אז אמרתי לה, אנחנו שוכבים פה על המיטה בחדר שינה שזה, בואו ניקח את הבית. קנינו אותו ב3 שקל, 3 מיליון. היום הוא שווה 9 שקל, 9 מיליון. תוציא את האייפון, בואו ניקח מחשבון שנייה. בואו ניקח את ה6 מיליון הזה ובואו נחלק ל6 שנים, 12 חודשים, בואו ניקח את החודש ל30 יום, עד שנגיע פר שעה. לאיזה מספר נגיע? הגענו לאיזה 115 שקל. אמרתי, תעצמי את העיניים עכשיו. קחי את היד, תדביקי אותו לקיר, ותתחיל לספור כל לזה את ה-115 שקל. זאת אומרת שהקיר עובד, אבל אנשים לא מבינים את זה. הם יושבים בסלון, מתרברבים, הנכס שלי עלה, אבל הם לא, אוקיי, זה נהדר. הוא גם יכול לרדת באותה מידה. אז אמרתי לה, זה הרעיון בגדול. אנשים יושבים בתוך נכסים, הם עובדים סביבה, מרוויחים יותר מאבא ואמא, אבל מפה הם נתקעים. גם אני נתקעתי. איך אני הופך את הקיר הזה כי הם נתקעים, לעובד אצל הטילה? כי שמייצרים אצלנו את הפחד. זאת אומרת, אומרים לך חובות. אתה אומר, וואי, זו מילה מפחידה. אבל אז אומרים לך, הלוואה, אתה לא סגור על זה. אשראי זה עוד איזה מילה. משכנתה. משכנתה זה נשמע טוב, זה כאילו אתה מתקדם לאנשהו. אבל בתכל'ס זה אותה מילה. זה אותה מילה בול. מכאן נובע שמה אני צריך לעשות כדי להיות גיא הוכמן כשאני אהיה גדול? להבין שזה לא כזה מסובך בפשטות. מה זאת אומרת? אם תסתכל על הנתונים הכי בסיסיים. נדל"ן, מה זה נדל"ן? נדל"ן זה מלא נכסים שבבעלות מי? בנקים. הם לא באמת בעלות בני אדם. זאת אומרת שהבנקים מחזיקים ברוב הנכסים. מי בעלים של הבנקים? הבנק המרכזי. מדינת ישראל לוקחת אשראי, נכון? דירוג האשראי. זאת אומרת, היא לוקחת הלוואה, נותנת אותו לבנק המרכזי, והוא מפזר את זה לבנקים. הבנקים נותנים לבני אנוש לקנות נכסים, כי הם כמו חברת ביטוח. אומרים, זה המקום הכי בטוח לתת למישהו הלוואה. תבוא לבנק, תבקש הלוואה למניות, הוא לא ייתן לך. ביטקוין, הוא לא ייתן לך. הוא ייתן לך איפה שהוא חושב ששם המקום שאתה תחזיר לו בצורה הכי בטוחה. אז הבנת שעד עכשיו הכל אשראי, אז אם אתה תבין שאתה קונה נכס, ואתה שם מעט כסף, והבנק נותן לך מלא, זאת המילה שקוראים לה מינוף. אבל בא לו כסף חזרה לבנק, ואני מסתכל על הריביות, ויש נכון. אינפלציה, ואז זה עולה על מה שתכננתי, וגם הסחירות. בכל זאת מפחיד. מאוד מפחיד אם חושבים שזה מפחיד. אבל אם תסתכל על נתונים ודאטה, תעשה גוגל, כמה נכסים עלו בכל העולם ממוצע? 2.5%. כמה נכסים עלו בעשור האחרון במדינת ישראל? 5%. למה זה ימשיך לעלות?
כי אמרנו, הבנקים הם הבעלים של כל הנכסים. מי בסוף זה הבנק המרכזי, זה הממשלה. יש להם אינטרס שהמחיר ימשיך לעלות, כי אז ההחזר הוא בסדר. נדל"ן יקרוס, בנקים יקרוסו, ממשלה קורסת. זאת אומרת שמספרים לנו לעשות את הכל, להוריד מחירי הדיור, זה פיקציה. אין שום מטרה, כי זה לא יקרה לעולם. אז מה אתה אומר לי, גיא? אל תפחד. אל תפחד. לך לבנק, קח הלוואה, מינוף, משכנתה. תקנה את הדירה, תשכיר את הדירה, תעשה כסף. הבנק ידאג לזה שזה יחזיק מעמד. אני אגיד לך, אל תעשה זה חד משמעית לא בפעולה ככה. אתה תסתבך ולא תבין. מזל שאתה פה. יש את הספר אבא עני אבא עשיר, אז כולם קוראים, יש ספר כזה עם מלא סיסמאות, כל אחד מהנהן בראש, אבל לא אומר לך מה בפועל יום למחרת. אוקיי, לקחתי יועץ משכנתאות, מה עכשיו? אם לקחתי הלוואה, נגיד בית 10 מיליון, הבנק ייתן 7, איך אני כל חודש אשלם את המשכנתה הנורא הגבוהה הזאת? אנשים לא מבינים, נתנו לך 7 מיליון. קח מה-7 מיליון, תחשב כמה 5 שנים קדימה, יעלה לך החוב הזה. מה-7, קח חלק ממנו, שים אותו בצד, לממן 5 שנים קדימה. אז רק אם תבין את הפעולה, הבנק נתן לך כסף, מהכסף שלו אתה כבר מתחיל להחזיר לו את החוב. עכשיו יש לך 6 מיליון. יש לך 6 מיליון ש5 שנים אומרים לך, לך תמנף עם 6 מיליון שקל, לך תתחיל לקנות נכסים. מה קורה אבל ב5 שנים? כשאתה משלם 5 שנים עם הכסף של הבנק, לאט לאט החוב יורד. אם אנחנו יודעים שנדל"ן בסוף תמיד המטרה שלו זה לעלות, הוא לאט לאט עולה. זה אומר שכל 5 שנים אתה מייצר איזה פער, איזה דלטה. אז איך אנשי נדל"ן חיים? איך הם לא משלמים מיסים? הם לוקחים את הרווחים שלהם בצורה של הלוואה. הם לוקחים מחזור. הם סוחטים כל פעם את הנכס, סוחטים זה נשמע שלילי, אבל בפועל הם עושים פעולת מחזור, עוד הפעם שמים כסף בצד, לוקחים, ואז אתה לא ממוסה על הלוואה, על אשראי. זה כמו שאני ואתה ועוד שותף אשתך, שלושתנו בעלי עסק. העסק שווה 6 מיליון. אשתך אומרת, בוא נמאס לי, אני רוצה חופש. אם ניתן לה את 2 מיליון, את החלק היחסית שלה, יש אירוע מס, רווחים, סיפורים. אבל אם ניקח את אותו מסמך ונרשום למעלה הלוואה, ניתן לה הלוואה של 2 מיליון, היא לא משלמת את החוב. מה קורה בעסק שאחד לא שם את הכסף ואחרים ממשיכים? הוא מדולל. אין לך אירוע מס, יש לך חוב, הפסדים. אתה רושם אותם. נכון. רושם את החוב. והיא נשארה עם 2 מיליון. אתה מכרת בלי אירוע מס, זה נשמע מגוחך, אבל ככה העולם עובד. פייסבוק קנתה את אינסטגרם, עלה לה 60 מיליארד. היה לה בעובר ושב 60 מיליארד. היא לקחה הלוואה של 60 מיליארד וקנתה, כי זה יותר זול משלם מס. על ה-60 מיליארד האלה. נכון. אז בעצם אתה אמרת לנו ככה, זה לא קשה, אל תפחדו ובואו ללמוד. איך אתה מתכוון לשתף את הציבור בידע הגדול הזה שלך, כדי שאנשים יבינו, כי אנחנו נגענו רק בקטנה, יש עוד 1,000,001 דברים, אני מניח, שצריך ללמוד מגיא הוחמן. איך אתה מתכוון ללמד אותם? אז קודם כל למדתי דבר אחד, אני לא מלמד אף אחד. אתה משתף. אני משתף. ללמד זה נשמע אוטומטית, כאילו אתה איזה בעל איזה. להבין, לא צריכים להיות איזה גאונים. צריכים פשוט לשבת, להבין איך כלכלה עובדת, למה הסיכון פה, אני בן אדם שלא מאמר, חושש מסיכונים, אני הולך איפה שהכי בטוח, וקוראים לזה הבנק, איפה שהוא משקיע, שם אני משקיע. אז מה שאני מציע למי שמעוניין, יכול לשלוח הודעה, משם אני מייצר בסופו של דבר מפגשים, שאני נותן ליווי מההתחלה ועד הסוף, מראה לאנשים את הפשטות בדבר, ככל שהם הבינו עד כמה זה פשוט, לפעמים זה דווקא מעורר איזה תסכול, כי אתה אומר, אני לא מאמין. איך לא עשיתי את זה קודם? שאני שבוי באיזה משהו שהוא לא הגיוני. שמע, גיא, אני חייב להגיד לך, עכשיו אני מקשיב לך, אני לא איש כלכלי גדול, אני לא קניתי דירות ולא נעליים, אשתי כן, היא יודעת לעשות את העניינים האלה, אבל פתאום זה עושה לי טיפה שכל, עושה לי סדר בראש. לא חשבתי אף פעם מהכיוון הזה. אתה הצגת ונראה לי זה רק על קצה המזלג. נכון. יש עוד הרבה מה ללמוד ולשתף. יפה. גיא הוחמן. תודה רבה. המון תודה, סקרנת, אני חייב להגיד. מת לשמוע עוד דברים שאתה ככה אוגר בתוכך ותרצה לשתף, אז תעקבו אחרי הוחמן. תודה רבה.